אתם רוצים להפתיע את החברים שלכם במתנה הכי מגניבה שבעולם, או יש לכם אירוע ואתם רוצים לעשות סרטון עליכם או על בעלי האירוע, או יש יום הולדת לסבתא, או בייבי חדש נולד במשפחה שלכם והצטברו המון תמונות. סרטון מרגש שמופק וערוך במיוחד עבורך. נשמע מעניין? ומה צריך לעשות בשביל זה? קודם כל, ללחוץ על הכפתור הזמן מתחת לוידאו. לאחר מכן, להעלות תמונות הכי מגניבות שבחרתם. דבר שלישי, לכתוב לנו הערות חשובות. תוך 7 ימים בלבד תקבלו דיסק הכי שווה עם מצגת אישית מגניבה אשר תפתיע אותך ואת כל המשפחה. מה שכחתי? אופס! שכחתי עוד דבר חשוב. המחיר מצחיק, והוא, תנחשו כמה? סך הכל 99 שקלים בלבד. אז לא לחכות, אני ממתינה לתמונות. ביי ביי.